פרקש, מה עם החילוץ? עוד סמטן. שעה אנחנו תקועים פה. אוריה מרגמות. אוריה מרגמות. לא, בשביל הכיף התחלתי. חדל נשנשת! יש פה מחדל ביטוחי חמור! חייבים להזעיק את כרמל המנשה! פרקש, בחיית! אני חתום על הזחלד הזה! איך הצבא שלנו עדיין תקוע בחתימות, בפקסים, בבירוקרטיה? נכון. פרקש, נראה לך שאתה מתזז אותי מהמפחה של המפחה? חבל שאין בצהל, שדש בישחלה! נכון, מה? שדש בישחלה, שירותים דיגיטליים של ביטוח ישיר שחוסכים את כל הבירוקרטיה הזאת ואז... נו? יש לך איי-קיו של פלנלית. למה לעשות סיפור מביטוח? הצטרפו גם אתם ותוכלו ליהנות משירותים דיגיטליים מתקדמים. נו, שדש בישחלה. לרכוש ביטוח בקליק, להוסיף כיסויים ולהתעדכן במצב התביעה אונליין. הקליקו עכשיו על הכפתור ותיהנו ב-20% הנחה ואפילו יותר ברכישת ביטוח מקיף לרכב באתר. הקש על 5 ביטוח ישיר.